ניצחנו. יופי. כמה ניצחנו, סער? 40-42. זהו, עכשיו אנחנו ברבע. אם אנחנו נתחיל עוד 3 קבוצות, אנחנו עוד פעם בגמר. אז אנחנו נלכות על שוק, זה לא באמת שם. עכשיו, אחרי המשחק הזה, אתה יודע? כי הרצפה ככה, היום זה היה שמינית. והקום כאילו... זה כאילו הם עומדים ככה, לא, זה כאילו הם עומדים ככה, על הצד. יסבירו עוד שלנו, גם המעות שלנו. יסבירו עוד שלנו. יש לך חטיפים? שום רגע. אני אמרתי לו, יש עוד משהו. מעניין. למה אתם לא דברים של הפעם? אתה לא מבין. תראה, שוט, אמרה אחלה ואיתך. למה כל כך ניתת האדום אחר? האדום? מי? תקציר אותו, מלא בבית, בוא קח אותו, סתם, לווינגייט קניתי כחול. הם שכחו אותו ברק, הם שכחו אותו ברק, קורא לי כל את כולם בחדר שלי. חזרתי, הנה ככה תרגיל. תראה, אמרתי, אחלה ואיתך חבלז ששב. הוא מאמין לי חלק. תגיד למה, מה יש לך? חבלז ששב. למה נראה לטר? למה? מגילה. נכון עם מגילה? הופה. זהו ככה? בטוח צלם. צלם טוב, נו לא. אני רואה. איזה מין צלם אתה? יא לא צלם. אני מצלם. אפשר. אתה רואה את זה הפור אבל. לא, אני רואה הכל. כן? מראה. אוי. לא, תורך אנחנו. לא, בעצם תורך. מה התרגשת מלעמוד כצלם? תבדוק אם לא ידעת לא, את מכירה, יש לך איזה קשר משפחתי לאדירה? כן, בטח שיש לי בדודה דפוק. מאיפה לך? כן, אני יודע. שמה? זהו, אני עכשיו אומר לה ביי. אוי, ראו אותי במצלמה. הופה, מי? טעות שלי. קורבר שם. נוער, אין לי כוח צלם. חלה. אתה רצית. קח, יא הומו. תקתי כזאתי על השער, מה יהיה? קח, צלם, קיצר. לא, חכה. תתקשר. אין מקום. לא שופקו, גם מה אם אין שופקו. וואו, אחי, הייתי בבחיר. מה זה משחק קשה. מאוד קשה. איזה כיף אבל אני שיחקתי, אתה יודע איזה חמור. היינו יכולים להיות מקום ראשון בברכת. איזה שלך, אתה רואה, תסתכל, דני. דני, תסתכל. למה? אין לנו גביע המדינה? יש, זה הגביע. הגביע, דפוק. איך, אבל הם הפסידו אותם שבוע בגביע. מי? זה מי רציתי. זה יהודים. אנחנו מפסידים. לא. זה קלות. נו, זה רק 16. זה משחק קשה, אצלם אין הרבה. וואו, בחיים שלי לא ראיתי את שלומי ככה צועק בחיים. בגמר הוא צעק יותר. איזה טובים הם? דקות שמאלה. תראה את הלקרב. מה?
אותו. אדם, תעבור לפה, מי קצת שני. כן, אני יכול לראות כאן זה שמאל. אייל מקשר שמאל. אייל 3, שני 2 צלם, צלם. תראה אתה. זה צד שלך. אז מה, זה צד של נאור. אמא שלך. אמא שלך. לא, כרגע. שקט, אני מדבר עם אחי. פסיבי, זוכר את זה? מתי? בראשון לציון. פסיבי. שצעקנו להם. פעם היינו. דני העלת. הם צעקו, איזה אחד שמע. את פסיבי. דני, אתה משלם 100 שקל. נו, מה הבעיה? תלם, דני. דיברו אותו. תביא 100 שקל אני כופר. כן? שמה? בוגר. כן? 50 שקל. למה לא? נשים אלף בקומבט. אתה רואה, גם הוא לא דופק, פעמיים הוא לא דופק. בכבוד. למה דפקנו כל שלוש מי פעם? שהיה ספסל לא צריכים. תלם שם. זהו. 42-40. יש עוד זמן, עכשיו יש את המשחק של יהודי, מסתיים עוד איזה שעה ככה, מה שעה? הנה. אנחנו נוסעים לאכול, אוכלים ואז אני בלבן. לא, אתה לא אוכל. אתה לא בלבן. אופיר קוסטה, דתה. ראית איך התקפצתי בו לכדור? התקפצתי עליה? שר. בוא'נה, 11 זה שהיה הבדלנו אותו, כך. יש לו דיוק. מה שרקי, נו. איפה הוא? הוא לא משחק איתם, הנה, זה 17. הנה הוא אתם ב... איפה? מבטיח שמה הוא תוצאה. ו-24 המכוער הזה, הוא מדבר עם אלכס. יש לו באוויר. הם קבוצה מבנויה של שחקנים, אנחנו לא. מה שטוב את זה... מה, 24? לא מה שבאוויר לך. פשוט נתר, הוא לא מה שבאוויר. הוא חותך עד אליי. מה זה עולה לצילת שלו? אני שם להם מלא גולים בגלל הגובה שהוא מותר. אושר. לא, הולך לך ביתרון טוב, לא. טוב נברט. איזה מצחיק זה נראה. אתם מטומטמים! אני רוצה בשביל לך. אתה מעוצלם. אז למה אתה פסח על צילם של המחצית? זה מעצבן, זה כל אבל למה רק אנחנו מצלמים? למה הם לא מצלמים? הם לא צריכים צלם. לא, כבר ביום, תראי לך מורל. הנה, אני צלם. איפה עלי? יש לך רף של טונה. תודה, אכלתי טוב. בוא. אני יודע, בגלל זה יש לך רף של טונה. זה לא מחמאה. נו, תן! וואו. זה חופר אתה. תוציא לו שפיק על הצהוב. מי שחקן גרוע אצלנו? מה? גרוע. יאללה, עכשיו נתן. נתן, אבל מגיע לי אימונים לזה. תגידו, אתם חבורה מחלרים, אתם סוחרים. יודעים מה? בואו נעשה ככה. תקשיבו, שתיכם. 3 פעמים אני מזיז את המצלמה. טק. איזה חופה כזה תודה. אני תכף הולך.
נו, זה הצד שלכם, אני לא יכול לראות, נו. אני תכף הולך. בוא, עכשיו אתה פה, אני פה. אמן, תחליק טיפות תגובות הראש. למה אמן? למה? הם כמעט מנצחים. אורי! בוא נראה. תעצור את המצלמה. לא. טעיתי. חשבתי, אתה פוחד לעבור. פעם אני מפחד להתאבד. כן, מגדרות. גדרות יש לי, כן. זה קטע עם גדר שאתה לא אוהב, לא יודע לך. כן, הברזלים האלה. לא, דווקא ברזלים זה יותר בטוח. הייתי משלב עוד שני עומתת, יזהו. איזה שלב? איזה שלב? בעיניי. יש לנו פעם טפס לסמיר. מה זה, אתה לא מצלמים מענו? עכשיו אתה מוקלט. זפות. ראיתי שהוא עושים באחד המשחקים. זה נשאר פה, אתה יכול להגיע לפה פעמיים. כן. זה מעצבן, זה קשה. הגנה, התקפה, הגנה. אורי, תוציא מהאיפתר, כמה לא נעלו. אני לא רואה כלום. עושים הגנה. אם זה נופל אחי, אני מת, תבין, הגב שלי חוזר אחורה, אני מתאפס. בדיוק פה. אחרי לי להישבר. לא, זה. אתה יודע שאתה לא עומד עליי? כן. נגול, זה גול. בוא נצלם את שלושתנו העולים מהטריבונה. תעשו תנועה גם! שלושתנו. איך? צריך לצלמו אותנו. לא, צריך לצלמו אותנו. אתה לא רוצה להצטלם? תגיד לי שתצלמו אתה לא אותנו. רוצה? שב שם. וואו, איזה פצע, אני דומה להודי, אני לא צריך. תראה אותי בכלל עם הנקחה הזאתי פה. תתתי כמה פעמים. יש לי מצלמה בת זונה, מראה לי כמה שאני רוצה זה. תאהב את עצמו הבן שרמוד. תעשה את הפוטו של אביב. נו, נו. נו. תעשה נו, תעשה נו. מה זה תשמע של זה? תגיד. לא אגיד לך אותה. תגיד, נו. אורי אף פעם לא עד שחשבתי שיש חכמה מושלמת. אני אומר את זה ככה שאני אראה זאת.
Lagi kakamulog, at timtumlog. פתאום תקרא גולים שיפרק. שנייה. חמולog, אוי, יא בבא. לא, אבל אתה יודע שאתה דבע. כן, אם אתה גדול, לא ככה, אני גבה. חלאס טוב. למה היינו חייבים רגע? אל תיגע! אמא, אתה רוצה הגנה? אין לי טעינה. אתה מכיר את הכל, זה כבר מסובך. אני לא יודע כזה דבר נמצא, אני יודע אותו. סתם, כזה שעמים פה, עדיף לדבר עם האלה. דווקא כבר הילדים האלה שם, גינה. לירון, נותן ניצחון. אל תגיד לך, זה ישרוף לך את הסולר. לא, אני חזרה לדופף וזה לא ישרוף את הסולר. שנה הגדרות, משחק בחזור אני רוצה עוד פרק של... גד נצא החוצה! שמישהו יטפל שנייה במצלמה. גד יצא שלי! למה בטח למה הקשבת לה, כולם תוך שותים בגלל זה. רוצה להיות עזרה. א' פועל לא. שמה מפחיד אותי לשים את זה באוויר. א' פועל וזה פועל. שמה מתרסקים, איזה צחוקים זה התרסק. אדם ספירה. שער יש לו מניפה. למה הקשבתי? למה? מה נראו ככה? ירדו אותי, מה? סלסול לך את סלסול זה. נו מה, אף אחד לא שואל את המצלמה, אתם מפגרים. אתה לא תדע להיות בזה. בוא נראה לך חברה. אנחנו תמיכה אישית לך. קצי גומבה, עוד פעם, קצי גומבה, לפינה הגבוהה שלך, שמאלה! אמא שלך. לא נגמר. הלו אמא. בסדר? כן. תגיד קרוב ממך. תגיד קרוב. יש לי מזל ביי ואלינה. כן. לא. עזוב אותו, שולט עליו, תעביר את זה לצד. לא בכוח, אופיר, לא צריך כוח. אפילו כזה מוזר.
הריצה שלי. עוד פעם פוינטים, שתכף בפרק כמו זה סתומות. אני לא צוחק. די, נו, כותב לאבא שלי. אבא, אני אוהב. אמא לי תופס קטנה, אבל לא אתקפל. וואו, הוא שעה נפל לפלאפון בגלל הצלצול המפגר הזה. 700 שקל. תנדור נדל. למה? קנה בראש? קצר? 5 שקל. מה 5 שקל? 5, זהו מה שיעשה לי. וגם סתם נתן 5. לא. מה לא? למה יש לו 5 שקל בסופר קטנה? הנער שלי. בוא. כל אחד 100 שקל מהנס. אם אתה זורק את הנעל שלו, הנה, נשמע שאתה זורק את הנעל, את 4 הנעליים שלנו, על אחד מהמתחקנים שלנו, נותן לך את כל הכיסים שלי בתיק. לא, יש לך... אתם יודעים לך איזה שלומי שומע את זה. יו! אלף רותם את בסדר גמור. וואו, זה התפרץ כאן. טוב, תשלוט במקדם אותך, נוכל לך, יאללה. מה לא? מה לא? מה, אתם ילדים חרות, אני לא צריך... לא, אתה משית דווקא חומד. בסדר, זה בעיה. אף אחד לא מצלם. בסדר, מצלם, אתה זה כיפה. אוי, מה זה? לא, מה עשית על החרל? תגזים עוד. לא רואים כלום. למה אני יודע למה? אני לא עושה את זה. לא רואים כלום, תוריד, נאור, לא רואים כלום. תוריד. עוד. לא, זה אתה יכול אבל לא לקרוא את זה, רואים. האידיוט. למה? זהו, אני לא רואה כלום. דודי טוב! זה תעשו מה שבא לכם, אני לא במצלמה. אני הורג אותך, דוד לי, אני הורג אותך, נאור, אני רוצה להציג לך על השחקנים. דוד, כבר יש לי דבר חשוב, את המארגן שלי. תן לי לך, אתה יכול לא נתת לי את הביסיון. למה לא הבאת לי חטיף? נתן לי לך. לא, אתה לא הבאת לי חטיף, לא הבאת לי חטיף. חבר'ה, לא יודע מה תמנה על הצד, אני יודע, הרגלון ינופל. בטח, אני מת גם. לא משנה איך אני נופל, קדימה, אחורה אני מת. דני, תודה ל100 שקל, אמר, אם הוא באמת מבין את ה100 שקל האלה, הוא אמר... הוא לא ימות מפה, הוא לא יקרה לו כלום. גם לך לא. כולה זרמים ברגל. מה? גם לך לא, קפוץ. בסוף במשחק, פחד אלוהים. אם אתה אומר לי 100 שקל, אני מוכן להישפט. תמורת 400 שקל אני קופץ עם פה נשבע. לא, 15 שקל מוכר את החיים שלו. אתה לא מאמין לך. אלו! חלוץ! נו, אתם מטומטמים, יום חסם לך, אתה מתנה! אני עושה לכולם תודה. וואי! מה זה זרקת את זה? בחוץ! זרקת אותה בדיוק. המצלמה. לא, המצלמה.
בורי חייב. אבירן המלך, אבירן המלך, אבירנות תותח, אבירן אני אוהב אותך. למה אתה לא אוהב? איך אתה מדבר על אבירן? תסבור את הפנים נאו. אתה לא מתעלם בכלל. תתעלם, תתעלם. מה אתה בא לתענות? הייתי בטוח שזה... חבורת נקבות. אני שומע את אבירן, יואו. מה? אני שומע את אבירן, מדבר. אתה לא הכי ששמע אותך, שר. צועק. הם שומעים אותם. הם יפסידו, אני אומר לך, הם יפסידו. בלי לראות את המשחק, אני אומר לך שהם יפסידו. זה למה, כי אוויר לכם מעל השם. אווירן גרוע. טוב, נשבע שאבירן סוס. אווירן סוס, אני אוהב אותו, אבל... כי זה מצולם? לא, לא פשוט. ששמעו אותך משהו גרוע. אמן מי ירוק שם. לא, הפסקתי. טוב, רגע, מקומות כמו שישלם. טוב, רגע, מקומות. תשלם. אתה מדבר עם לא שלם? לזה. אתה מדבר עם כן. שלם? למה זה שלם? הוא בא אליי בבית ספר, כמו גבר. כמו שצריך. אמר לי, הבנתי, עשיתי טעות, תודה. אבל זה לא קשור, כל חולים שיש לי אגו, אין לי אגו. אין לך אגו, לא בכלל. כל מה שיש לך בלב זה האגו. לא קשור, מילה שאין לי, אבל פשוט... אם אתה תמיד עם אבא שלך, והוא לבד. אני שונא שעושים טעויות ומעצרים אותי. ואז אני אחרי זה מבקש סליחה. הוא דרד את זה חצי מפלט. גם אם אתה עושה טעות, אתה לא תאשים את עצמך. אורי עושים ככה, אורי. אז תנעל את זה עכשיו, זהו, לא צריך יותר. הוא הכין לי אותו פשוט, הוא הכין לתקן. לא, הוא הכין לי אותו, תקן. זה כאילו אומר לי, קח, תנצח אותי. ובגלל שזה לא הרבה על כסף... כמה אתה משחק? על 50? זה קמצן. פאק, נכנסתי ללבן. אין לי... בוא תראה, צריך על 4 מיליון. נראה 4 מיליון. זה יהודי. תדלג אליו, היית נותן לאילון, חבל. יאללה, תעשו קצת המצלמה, נראה לי חום, אני לא צריך. איפה הפלאפון? זרקת אותו מהקומה, לא ראיתי. היית בעצבים, העפת אותו כמו צעקה. בוא נדבר באמת עוד טייפון ככה, אני פוגע לאחד אוהדים בראש. אם אתה זורק או מכאן משהו. כן? אתה משלם על התיקון? אהרון. אני מהמשחק. אני ברמת השרון. מה קרה? מה קרה? אורי, תביא נשבע שהוא יוצא, נשבע. אני אפילו לא יודע איפה הוא גם. איפה הוא? אצל זר, איפה הוא? אני אשפוך את הפנים. נשבע שהוא לא אצלי. אורי! לא לקח. תצא לאיפה, נו. זה עולה יקר. זה הגלק, מה שיש בתוך הגלקסיה הזה, זה גדול. בטח.
מגנטים. אף אחד. מגנטים מגנטים. מה שלומך? אז אתה מטומטם. מה ניתקת? בוא תקשור תוציא את הכף שלך על השוקולד. לא פשוט. את רוצה אני אקרא טובלרון? כן? נהיה טובלרון? אני... על העוז, יא פצצות אש, רוז! סיימנו לשחק כבר, אנחנו משחק של יהודים. סמים! כי באנו ביחד. ניצחנו 42-40. גולים, תכף חותם אומר לשחק גולים. חותם אומר, אל תגיד לשחק גולים. רואי, תחיל לי גול מדי. אמרת 8, איזה הרב. אמרתי 6, רגע, אמרתי 6, נשבע באלוהים אמרתי 6, נכון? לא, אמרתי 8. נשבע אמרתי 6! ערבי, ערבי. תרפי, איזה תרפי. עכשיו. דיברתי אמרת 8. שמע, איזה ביטוי! עכשיו אתם לא מדברים, לא מדברים. איך הם שומעים? הדבע, קיצור, בוא, זו רולד, בסדר עכשיו? זה מהר איתי. אתה יכול לרבק, אתה יכול לרבק. עוד איך הייתי מדבר איתה, אחי, וואלה. תקנה לטובלרון. אין טעינה. מה זה תצומי? היא מתקשרת אליי בוכה, זה לא מצחיק.